אחר כך שממש בשמיעה, כאילו ארז, התוכן הטבעי, זה בדברים. לא קוראים לך, זה ממש נתן לזה ממש בסדר, גם כשלושים מההוראה שלי. מה אני אעשה? אוריה, כל אחד תציגי את השם שלו, או נגלה את שם. במשפט איך היה לו הסתגלות של הילד שלו בגן, ואיך היה לילד שלו. אני אכנסו לתקונות שלה. איך היה בשבילך כהורה? להיות עכשיו עם צ'ק בהסתגלות, ואיך זה היה לילד. אז שירה יהודית. כרם, והסתכלות, אם אני מסתכלת על כרם, היא הייתה פשוטה. בהתחלה יומיים שלושה ראשונים זה נתפס ממש בכיף, והיה כיף סיפור של כל החברים, ואז איזשהו שוק של כאילו הבנה שזה מסגרת חדשה, זה תקף חדש, ואז זה לא משהו חד פעמי לפגוש את החברים, ואז זה הרבה שישאר ולרוץ אחרינו ולהיות בחלום, וזו חוויה ממש ממש קשה כהורה לעזור, והרבה פעמים גם הצוות דוחה, כאילו לשחרר זה לי באופן של קשה. אוקיי, אז פעם שהיה לו דווקא הצעה טובה, באיזשהו שלב זה נחת ושם זה היה קשה, ולך כהורה לשחרר אותו, לעזוב כשהוא זוכר, זה קשה לו, זה היה תודה. מזלי דנה אפשר, ואני בשביל בבגן, ארבע. יש שתי בנות גדולות שהן סך הכל היה איתן הסתגלויות די נעימות, ויעל היה תמיד את הסתגלויות ממש מהגדולות. מה זה היה בשבילי? זה ימים ממש קשים, זה ימים שממש קשה לעבוד בהם, ממש קשה להתפקד בהם. אתה חושב כמה פעמים, מה שאתה עושה הוא נכון. אנשים מתרגלים והם מבינים שהם מתרגלים מהכל, על טוב ולרע. אני שמעת החוויה אחרת עם הבנות ועם יהל, ושאצלה הסתגלויות קשות, ושבשבילך כאימא זה ימים קשים מהימים האלה, וככה לעבור אותם באתגר. אז דיברת, אמא שלי איתנו, וכאילו באיזשהו קטע, אני לא כזה זוכרת את ההסתגלות לגן של השנה, כאילו נדחקתי יחסית, אבל כן הייתה עם חברה טובה של סרטן. וגם, כאילו הראיתי לעצמי כזה תמונה של הגננת, כאילו הריצה אותה לפני שהיא פגשה אותה, ממש כאילו, כי עדי כהן, זה כאילו שם של הקבוצה הזאת. אז שמעתי לה, השמות הזה של הילדים שלה כבר, וזה לא יודעת, כאילו, וגם באמת היא אהבה אותה כשהיא פגשה אותה, אז כאילו, אני חושבת שזה יחסית דבר כאילו טוב. אז בשבילך זאת ככה כל טובה. כאילו, כנראה שכן, כאילו, אפילו לא זוכרת את זה. ואנחנו זוכרים אם זה משהו היה טראומטי. כנראה שזה לא. אוקיי, אז נשמע סטרס, אנחנו ניתן את ההסתגלות טובה, ושהיה איזה חיבור שנותר שם עוד לפני שהתחיל הגן, שטבע. נגיע לזה גם. מעולה. אז אני מעיין, אני אמא שלי תפתח לב שמדברת. לי החוויה היא בבחור שלנו אורי, של ההסתגלות במעון, הייתה מזה הבת, זה היה בקורונה, זה היה ממש קשה לו, זה היה ממש קשה לי, זה לקח, לא זוכרת, לקח שבועות רגע בשבועות, אז כאילו זה נורא כזה צבא לי, כן, וזה ממש צבא לי כזה את ההסתגלויות, כאילו אחר כך כל פעם הייתי כזה כל מה שאתה הסתגלות, הייתי מאוד כזה צהל לקרצי. דווקא כאילו אחר כך זה היה יותר קל, אבל זה לא היה מי שאני כזה כן, כן, אני שומעת שהייתה לך חוויה ממש מאתגרת עם הבן המכור, ושזה היה גם בימים של הקורונה, אז בכלל היה שם יותר אתגרים, ושזה ככה מין היה תמונה שנכנסת אליה עם שאר הילדים, ודווקא היה חוויות יותר טובות, ועדיין זה ימים כזה מאתגרים. ממש, תודה. נעים מאוד, עדי אסתרי, הניתוק של מעיין. אני לא זוכר הרבה הסתגלויות, כי קורונה היינו במקום אחר, אבל כן.
לי דווקא עולה שזה, כאילו לא דווקא שאף להסתגלות, אלא מרגיש שלפחות הילדים שלנו זה ממש כאלה תקופות. כאילו, ובמיוחד במלחמה עם המילואים, כאילו פתאום זה גם משנה ומוסיף, כאילו, דווקא עולה לי על אורי שהייתה שנה אחת שהוא פשוט נכנס לגן, כאילו ביום הראשון, והכל הייתה הסתגלות, ופתאום אחרי חודשיים הוא חייב שאני אכנס איתו לגן ובוכה, כאילו שזה ממש תנודתי, כאילו, אצל הילדים שלנו זה תנודתי, כנראה הוא יפתח לב בגן דינה, שהוא היה שם שנתיים, ועדיין פתאום בחודש האחרון שלו רוצה שניכנס איתו ולא מוכן שנראה. ויש לנו 3 הסתגלויות, כולם מתחילים עכשיו. כולם מתחילים מסגרות חדשות, וואי. אמא שלי כיתה א', יפתח את הגן, ואימא, יהיה. יהיה ג'ל. ממש, בהצלחה. תתפצלו ל3. מזל שבאת להרצאה. בדיוק אחרי ההרצאה תהיו מסודרים. אבל זה מעניין מה שאתה אומר על זה שגם אני חושבת שיש אופי של ילדים ואולי כזה תקופות והתחושה הזאת שיש רגרסיות, אני חושבת שזה גם חבר לזה שהסתגלות היא לא רק השבוע הראשון הזה בספטמבר או השבועיים, כאילו היא מלווה עוד, כאילו זה לא נושא שמסתכם רק על התקופה הזאת בשנה, והיא באמת יש משהו אולי בלהתעסק בה שהוא דברים להחזיק גם להמשך התקופה הזאת. מתפלל איתכם שזה יעבור טוב, לשלושתם. טוב, אני אליאל, אני אבא של דורי שבחה, שהייתי בגן, וגם של חי של בגן. אז בקטע הזה חסכנו, כאילו, אנחנו בונים על זה שהיא כאילו... באמת, כאילו, בחוויות של העבר, אז היא ממש הסתגלה קצת בטוב, מה שאני זוכר. וחי היה לו ממש קשה במעון, עד כדי שההסתגלות אף פעם לא נגמרה כשהעברנו אותו. זה היה לנו מלחמה בנו וזה. העברנו אותו בגלל שכאילו לא נגמר, אבל יש כאילו ולא משפר חודש או זה, אנחנו לא נגמר. והיא סגלתנית כאילו, גם כזה, לא מתמסרת. אז אני שומעת שאתה גם מדבר פה על הבדלים בין ילדים, כאילו על בת אולי גם יש פה איזה מאפיינים בין בנים לבנות, אנחנו יכולים לעשות איזה בריף, אבל שבארי כזה קל יותר להסתגל, וזה הלך לה פשוט, ואצל חי היה חוויה יותר מסגרת, שגם הביאה אתכם לפעולה כזה משמעותית שם. מה? אבא של עברי, עברי ברלין, הוא בגן. אני קולט תוך כדי הסבב שאני נמחק לי קצת מהזיכרון ההסתגלות של פורת אני אגיד לך למה אני נמחק לך, כי אתה מורה, פשוט לא עשית את זה. באמת לא עשית את זה. בראשון בספטמבר, אני בתלמידים שלי. באמת אמרתי וואי, מעניין מה נאו נגיד על ההסתגלויות, לא עשה את זה כל כך. איזה מזל שלא התחלתי להגיד את ביטחון משהו. אבל אני זוכר, כאילו באמת בהקשר הזה שזה אירוע מתגלגל, שזה לא רק בהתחלה, אני זוכר שדווקא באמת גן דינה, שמסגרת מדהימה, ועדן היה לה טוב בסך הכל שם, אבל ההסתגלות הייתה מורכבת של עדן, וגם היה גלים כאלה, פתאום אחרי כמה זמן, ואני גם, אז אני אלך לפי השאלות שלך, לעדן היה קשה. אני זוכר שהאישה של דינה, של לא להישאר איתה, שהיא עושה את התנועה הזאת, יאללה, יחררו את הילדה, ודינה ילדה שאני מאוד מעריך, היא עושה גם מדהים, אבל עדיין אני זוכר שהיה לי ממש קשה, התנועה הזאת שלה מנפנף, אז זה לעדן ולי. וגם לך. עניתי על שתי השאלות. אוקיי, דבר שאני רוצה להתנצל שאמרת שזה לא יש הסתגלויות, זה נכון הימים הראשונים של זה, אבל בסדר, לפעמים זה נמשך גם יותר, ואני שומעת שאתה אומר שכאילו, אתה מספר פה על ההסתגלות של עדן, שהיה לה קשה בחוויה שלך, וגם לך זה היה קשה, כאילו, שמין כזה היה איזה דחיפה מהגן של כאילו, שחררו את התקצוב, ולך זה היה קשה בחוויה. כן, אני גם רק אגיד, יש בזה משהו שהוא כאילו חורג מהסיפור של מה טוב לך ולילדה שלך, וכאילו גם מה טוב לגן כזה, שחרר אותנו, עזוב, אתה עושה נזק. תלת לעשות העבודה שלנו. כן. כן, ממש.
אז רגע, אוריית, מה? גם קרן לא. גם קרן לא. יש לנו את אוריה וקרן ויש גם צינה שלילה. כל אחד אומר את השם שלו, את השם של הילד שיהיה בגן, ואיך היה בשבילו ובשביל הילד שלו לעבור הסתגלות. בפעם הקודמת שהוא היה צריך להסתכל. זה מעיין, היה לו דווקא בתחילת השנה כזה היה אבל בטוח כזה, ובאמת כמו שעדי אמרה, כאילו היה כזה סביב כל מיני דברים בשנה, ופתאום שהוא ממש היה לך ללכת לגן, ואז כזה היה טקסים קבועים שממש ממש עזרו לו, וזה כאילו היה מס כזה די כל השנה, עד סוף השנה, היה שם אבל הרבה, כאילו זה היה מתבקש בגלל כל מה שהיה שם בגן בעיניי, ובסוף, דווקא אצלנו בסוף השנה הייתה, כאילו הוא מפסיק ללכת לגן, כאילו הוא לא זה, ולכן כבר לא היה מוכן ללכת, ולי מה שכן עזר לי, כאילו שלבים של ההסתגלות שכן רציתי שהוא ישתלב בזה, אז זה שממש שמתי לב שהוא צריך, נראה לי כל הילדים, גם ראי, כאילו, שכזה, הוא ימסר למבוגר שלוקח אותו, כאילו כמו התינוקות, שכזה מסרים אותם, גם שהוא גדול, כאילו לא להניח אותו בגן עם משחק, כאילו הוא צריך שהגננת תבוא, והיא עכשיו כאילו, תראה אותו, כאילו מה עשית, מה אתה לובש, בוא תהיה העוזר שלי, בוא תשחק איתי פה, בוא תשב לידי כזה, ואז הוא דור שנייה כאילו מחליט, אבל אם לא, אז ממש ממש קשה, כאילו ממש העברה הזאת למבוגר האחר, וגם עם ראי, זה כזה כאילו משהו שגם יזע, וברגעים שלו, אז אתה הולך אשם וחפוי ראש, שאתה משאיר את הילד שלך, כן, זה נוראי. אז כן, תודה. אז אני שומעת שאת אומרת שגם אצלכם דווקא בהתחלה היה קצת יותר טוב, ואחרי זה במהלך השנה קרו דברים, וכאילו, היו תגובות לזה, וזה דווקא הלך להתדרבק באיזשהו מקום. ושמה שכן עזר, זה ההחלטה שלך, זה שאת יודעת שאת מעבירה מעיין גם שהוא כבר גדול יותר, למבוגר שיכול לסגור וכזה יאסוף אותו, אלא ולא משאירה אותו כזה בחלל. אני אוריה, אני מפעל אבי. אז היה לי שתי הסתגלויות, והוציאו במקום אחד ועד רבה לדינה. הראשונה באמת זה קטן, אז כאילו, הוא היה לי בבית, כאילו עד גיל שנתיים, אז הוא התחיל לגדל אותי עכשיו, כאילו השנה הזאת. אז הראשונה הייתה לו, כאילו אני צריכה כזה להיזכר, אבל הוא כזה, הוא גם קצת סטגלטן, ונראה לי גם קצת בכורים, דרך אגב. אני אומרת את זה גם בעצמי, כאילו בכורה. הוא כזה, כאילו, יכל לבכות כזה, אם אתה מבכות כזה, הייתי כבר שומעת אותו נהיגה, כאילו, עוד לפני שהלכתי, כאילו, כבר, ובמהלך היום, כאילו, אני יודעת שהוא היה מבקש איתי מה זה כזה, אבל הוא כאילו, או שהוא חוזר לתיק שלו, או שהוא כזה נלחץ במשהו, הוא פחות עם, בספר מדי המשמעית, הוא פחות מתרפא, הוא פחות מבוגרי, הוא כאילו, זה קשה לו יותר, כזה הוא יכול להתרפק עליי, אבל לא על מישהו אחר. ואצל דינה, אז כאילו היה לו, היה לו, כי גם הם היו כבר, זה בדיוק היה ממה שלא אמר, הם כבר היו בגן, כאילו כבר היה גן. לא כולם היו ילדים תומכים שמסתגלים. כן, בדיוק, הגן כבר היה קיים, כבר היה אווירה של גן, היה לו אווירה טובה, כאילו, זה עשה לו חשק להצטרף, אני מניחה, אז כאילו, פשוט כאילו ממש נהנה, ראיתי איתו, דווקא בדיוק היה שחקנים איתי, ודינה אמרה לי, תישאר לי פעם בתיכון, קיבלתי באיחור, אז סתם שתדע, כאילו, זה סתם, כאילו, בקטע שהיא, כאילו, מתי כן, מתי לא, כאילו, היא החזיקה את זה, דווקא אני אמרתי, יו, הולכת להגיד לי שלעוף מפה אחרי 5 דקות, איך אני אעשה לו את זה מסכן, כאילו, זה אמר לי, לא, תשארי, אני יכולה להישאר עוד שעה, כאילו, ממש ככה זה היה, שבוע וחצי הייתי איתו ממש, כאילו, שעה, שעתיים, שעה וחצי, עד שואל פעמים היה אומר לי, אמא תלכי, כאילו הפרעתי לו כבר, כאילו הנוכחות שלי הציקה לו, אז ככה זה היה לו בפעם השנייה, זה כזה... תודה אוריה, זה נשמע שהיה לכם כזה שתי חוויות של הסתגלות, ושהראשונה הרגשת שהוא קצת היה יותר קטן, אבל בכל זאת נשאר לו איזשהו כזה עם יכולת להסתגל, ושבשנייה גם נשמע שכאילו הייתה נכונה לך ולא, ושקרתה כזה בקצב שמתאים לו, תודה, שלום ציחון. לא, לא,
אבל רק להגיד שם ותעשרת לילד. אני מעצוב להסתכלות. מעולה, אז רק תגידי שמות. זה של ציון, לימוד של... אז אני גם אגיד רק שאני נועה ואני אמא של עברי ועדן שיהיו בגן, ואני חושבת שאני מדברת על הסתגלות גם מתוך הכאב שלי, כי הסתגלות בשבילי זה ממש, זה לא פשוט לי להכניס ילדים למסגרות, וכל שנה חש באוגוסט אני מתחילה להרגיש את הפרפרים בבטן, ואני ממש מרגישה שזה שאנחנו כזה מקיימים את הגן, ושכאילו קורה כאן משהו כזה אחר, וזה ממש תומך אותי, ובכל זאת כאילו להכניס ילדים למסגרת זה ממש כזה מערבב אותי, אז זה כזה מין הדיבור שלנו פה ביחד הזה הוא ממש תמיכה בשבילי. אז תודה שבאתם, לתמוך בי בזה. אבל... רק כל השנים. נכון, עם בעל מורה. באמת זה לא בשבילי, כל פעם הרגשתי אולי שנועם יעשה את זה, למה זה עליי? אבל זה באמת, תמיד אני בוכה, אבל זה לא פשוט. טוב. אוקיי, אז תודה לכל מי ששיתף. ואני אגיד שסתם בא לי לשתף אתכם שזה מעניין כי כאילו זה ממש יום מעניין בשבילי, כי כאילו בבוקר דיברתי עם הצוות על הסתגלות, כזה מהנקודת מבט של הצוות, וכזה דיברנו יותר על כזה מין תהליך עומק כזה, על לדבר על הסתגלות, ועכשיו כזה אנחנו מדברים על זה פה ביחד, וגם זה מרגש אותי כזה, אני מרגישה שזה כזה ממש מיוחד שזה קורה, כאילו להתבונן ביחד גם עם הצוות וגם עם ההורים, וכזה גם אותם זה כזה ריגש, אנחנו הולכים לדבר על זה, אנחנו ההורים, וכזה להתכונן לזה, להסתגלות הזאת, זה ריגש אותם שהם שמעו על זה שזה הולך לקרות, ואני באמת מרגישה שזה כזה דבר לא מובן מאליו, וכיף שזה קורה, שכזה, שיש שותפים לזה ממש. אני רוצה להגיד רגע על הסתגלות, אם אנחנו קצת כזה חושבים על התהליך הזה, באמת טיפה גם מוציאים אותו, אנחנו רגילים נורא להשתמש במילה הזאת באמת בהקשר של הסתגלות למסגרת חדשה, אבל הסתגלות זה אחד הכישורים האנושיים שאנחנו ממש משתמשים בו כל החיים, אנחנו כל החיים עסוקים בלהסתגל לכל מיני מציאויות, אם אנחנו נדבר רגע על המציאות של השנתיים האחרונות, שכולנו נאלצנו להסתגל אליהם, נחתה עלינו בבום מלחמה, 7 באוקטובר פרץ, וכולנו היינו צריכים רגע לכוונן את עצמנו ולהתאים את עצמנו מחדש ואת המציאות של החיים שלנו ואת הילדים לתוך מציאות ממש ממש קשה ולא פשוטה, וזה באמת מין יכולת אנושית כזאת, שאולי אנחנו עכשיו ככה מדברים פה על איך אנחנו נתמוך את הכניסה של הילדים שלנו למסגרת, אבל בעצם אנחנו מדברים פה על יכולת מאוד מאוד חשובה שאנחנו רוצים לעזור לילדים שלנו לעשות, וזה היכולת להסתגל בחיים שלהם למציאות שלא תמיד זה מה שהתחשק להם שיקרה, ולא תמיד זה מה שהם רצו, או מה שהם בדיוק בחרו, או לפעמים קורה משהו כאילו מפחיד, או חדש, או זר, ואנחנו מאוד מאוד רוצים לעזור לילדים שלנו לרכוש את היכולת הזאת של הגמישות, של היכולת להתאים את עצמם גם למציאות, זה יכולת אנושית מאוד מאוד חשובה, שאנחנו רוצים לתמוך את הילדים שלנו שיצליחו לעשות אותה. אז אני רוצה כזה לחזק את כולנו, שכשאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם גם עוזרים להם בדברים גדולים יותר מאשר להסתגל ספציפית למסגרת הזאת ולגן הזה. אני רוצה לחלק לכם את הדפים ונדבר איתם, כי יש לנו משהו יותר נוח שיש גם דברים טובים, אז אני עם לוגו וזה גם הייתה טבעוני בטעות, אבל זה נראה משקעת וצילוני ככה. זה גם יש לך את זה של המורדוסיות. לא שלא לקחת את האצבע. הוא יכול לעשות, הוא יכול. אוקיי, אז אני גם אומרת, לפני שכזה נצלול לדף ונפרט עוד בזה, שממש מזמינה כזה גם לשאול שאלות, או כזה או להגיד מחשבות, או חששות שכזה עולים לכם, וממש מוזמנים כזה, שזה לא יהיה רק הרצאה כזאת ברצף, אני אשמח. בוא נעשה את זה תחום רק ניתן בטחון כמה זמן נצחה עכשיו. נראה לי אנחנו עד 10:30 מסיימים. אני שמה לך אני על השעון גם. בסדר? אוקיי, אז שמתי לכם בראש הדף את המשפט שאני יופלת, שאני מאוד מאוד אוהבת, אני רק אולי אגיד שנייה, כאילו אני מבחינתי ברור בגישה ההתקשרותית התפתחותית, אבל אולי אני כן אגיד שנייה על ניופלד ועל הגישה הזאת, שגורדון ניופלד הוא
בדיוק אמרתי גם לצוות בגן, שאני כל פעם כשאני כזה מין רוצה לחזור לפני שאני מדברת עליו, אבל כזה על הפרטים שלה, אני כל פעם מתאכזבת שהוא לא יהודי, כי נכון, כל הפסיכולוגים בשווים לא באתי, למה הוא לא יהודי? אבל הוא לא יהודי, הוא פסיכולוג קנדי, הוא פסיכולוג התפתחותי קנדי, והוא בעצם לקח את הפסיכולוגיה ההתפתחותית ובעצם שילב את הידע הזה של פסיכולוגיה התפתחותית עם הידע של תיאוריית ההתקשרות, ובעצם הוא גם מוסיף לזה דברים וככה פיתח והעמיק את זה, וגם אני חושבת שמה שהדברים המאוד מאוד כאילו חזקים כזה שהוא עשה, זה ממש פישט את התיאוריות ואת ההבנות וכאילו מין את ההבנה הזאת של יצור אנושי מתפתח, נתן ממש כלים מאוד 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 פרקטיים שאפשר להשתמש בהם, וגם מאוד מאוד הנגיש את הידע הזה. יש פה משהו מאוד פשוט באיך שהוא יודע להסביר, אני חושבת, ידע מאוד מורכב על היצור האנושי, אז אני ממש מעריצה אותה אפילו שהוא לא יהודי. באמת אני חושבת שיש הרבה חוכמה בכזה חיבורים האלה שהוא עשה וביכולת שלו, עם הרבה דברים זה כזה, הוא לא המציא משהו מכלום, בסוף התבסס על תיאוריות ומחקרים מאוד מאוד כאילו שקודמים לו, אבל משהו ביכולת שלו לדייק אותם ולהעמיק אותם ולהפוך אותם לכלים הוא מאוד מרשים. והגן שהקמנו כולנו הוא גן בעצם גן חינוך מדברי כשרותי, שזה בעצם שילוב של חינוך יער וכל הגישה הזאת של החיבור לסביבה ולמלאכה ולטבע, והגישה לכשרותית התפתחותית. אז אנחנו נביא ככה כאן כל מיני דברים שמדברים על הסתגלות דרך הגישה הזאת, הגישה לכשרותית התפתחותית. באמת אני אקריא רגע את המשפט של גורדון יופלד. אתם לא צריכים ללמד את הילד שלכם להתפרד מכם, אלא לעזור לו להמשיך לאחוז את הקשר ביניכם גם כשבנפרד. ואני מאוד אוהבת את המשפט הזה, כי אני חושבת שאם אנחנו מדברים על הגישה ההתקשרותית התפתחותית, אז בעצם מה שעומד בבסיסה זה תיאוריית ההתקשרות, שמבינה בעצם שהדבר הכי חזק שיש לנו כיצורים אנושיים, הצורך ההישרדותי הכי חזק שלנו זה קשר, וההתקשרות שלנו לבן אדם מבוגר, למבוגר שמטפל בנו, ולכן ההפך מזה, ההפך מהתקשרות, ההפך מחיבור לדמות ההתקשרות שמחברת אותנו, זה פרידה. ולכן אם התקשרות זה הצורך ההישרדותי הכי בסיסי שלנו, פרידה זה האיום הכי גדול על היצור האנושי, במיוחד אם הוא ילד קטן ומאוד מאוד תלוי בהורה שלה. פרידה זה דבר מאוד מפחיד לכולנו, אני חושבת שאין אדם שפרידה כאילו לא מפעילה אותו, ואם היא כאילו כל כך מפחידה, אנחנו אפילו בוחרים הרבה פעמים לדלג עליה, ולהיפרד מדמות התקשרות כשאני ילד קטן ומאוד מאוד תלוי בה וזקוק לה, זה דבר מאוד מעניין ומפחיד. ובעצם ניופלד כזה מין, אני חושבת שהוא עוזר לנו פה, הוא אומר, אתם לא צריכים ללמד אותו להיפרד מכם, אתם צריכים לעזור לו להחזיק את הקשר איתכם, גם כשאתם בנפרד. וזה משהו שהוא אפשרי, אני אגיד גם רגע שאנחנו מדברים כאן על גילאים שהם מ3 עד 6, וככל שילד גדל יותר, היכולת שלו להחזיק את הקשר עם ההורה שלו, גם כשהוא פיזית נפרד ממנו, גדלה. אז זה ככה לחזק את כולנו, יש לילדים בגיל 3 ו4 ו5 ו6, יכולת להחזיק את הקשר עם ההורה שלהם גם בנפרד, וצריך לעזור להם לזה. אבל הם יכולים לעשות את זה. זה יכול לעזור להם להתמודד עם פרידה והסתגלות. אז אני אגיד, אני רוצה להתחבר רגע לדברים שוורד אמרה קודם, שהיא סיפרה על מה עזר לניצן, נכון ניצן? לניצן להסתגל לגן. שבאמת אם אני ככה ממש ניסיתי לזקק לכותרת מה הדבר הכי, אולי מה התפקיד של הורה כדי לתמוך בילד שלו בהסתגלות, זה תפקיד של שידוך. יצא למישהו כאן לעשות שידוכים? הצלחתם? מי הצליח? ולא יצא? אוקיי, אז הייתה תקופה שהתעסקתי הרבה בשידוכים, אפילו יש לנו כמה הצלחות. אבל אם מי שיצא לו לנסות, גם אם לא הצליח בסוף, באמת, צריך גם הרבה סייעתא דשמיא וזה, אבל גם מי שלא הצליח בסוף יודע
ששטחנות זה עבודה, לא סתם חרדים לוקחים על זה 5,000 שקל מכל צד, כאילו זה עבודה, צריך להתעסק בזה, זה לא רק לשלוח לו את המספר ולה את המספר, אתה צריך קצת לדבר איתו עליה ולצפות לכם אותו, זה לא נורא, אם לא יחתים מכנסיים, זה גם טוב, איתו שזה לא נורא שלא בבקשה. לכן צריך קצת להתעסק בזה, וגם אחרי שהם מתחילים לצאת, אז כזה מין לדחוף אותו, לחשוב על מקום מגניב לקחת אותה, ולדחוף אותה, שכאילו תדבר קצת יותר. צריך להתעסק בזה, צריך קצת לעבוד בזה, לחבר שתי אנשים כדי שהם יוכלו ליצור את הקשר ביניהם. ואם אני חושבת על מה התפקיד הכי משמעותי של הורה בתהליך הסתגלות, זה להיות שדכן. ולמה זה? כי בעצם אנחנו כהורים, כדמויות ההתעסקותיות הכי משמעותיות לילדים שלנו, אנחנו בעצם המצפן שלהם בעולם. מה שבעינינו הוא טוב, גם בעיניהם הוא טוב. ומי שאנחנו בוטחים, הם יודעים שאפשר לבטוח. איפה שלנו טוב ונעים ונוח לנו, הם גם מבינים שזה מקום שטוב ונעים ונוח בו. אנחנו המצפן שלהם. וכשהילד שלנו מבין שיש פה מקום שהוא טוב, ויש פה בן אדם שהוא טוב, וכדאי לסמוך עליו, ושיש כאן בן אדם שהוא רואה שההורה שלו כזה בעדו והוא שם איתו, או שמספר עליו דברים טובים, אז הקשר בעצם של הילדים שלנו לדמויות החדשות, כל קשר חדש שאנחנו רוצים שהילדים שלנו, כל דמות חדשה, שאנחנו רוצים שהילדים שלנו יתחברו אליו, בעצם עוברת דרכנו כשטחנים. ככה זה יעבור הכי טוב. אנחנו בעצם אלה שככה מעבירים את השרביט הזאת למישהו אחר שהילדים שלנו יכולים לפתוח בו גם. אז באמת אם אני ככה באמת מזקקת פה, אנחנו צריכים להתחיל ככה לחשוב בראש של שטחנים, לקראת הסתגלות, לחשוב בראש של שטחנים, איך אני עוזרת לילד שלי להתחבר לדמויות חדשות, למקום חדש, ועוזרת לזה לעבור דרכי. ותכף נגיד כזה ממש בפועל, איך אפשר לעשות את זה. אוקיי? אז חילקתי את זה גם, יש המון דברים שאפשר לדבר עליהם, וכזה הרגשתי שזה מתחיל להתפזר, אז בסוף חילקתי את זה למין תקופות זמן, ללפני, לתוך כדי התהליך ולאחרי. אז אפשר להתחיל, בא לי קצת, אני חושבת שאני מדברת מלא, אז אולי כזה, לא, זה בסדר? לא, מלא. כן? אוקיי, מעולה, אז טוב, חשבתי שאולי תתחיל שאולי תתחיל, אבל תחליפי אותי אם אני כבר חופרת לכם. טוב, אז לפני, בואו נתחיל מהלפני. אז לפני חילקתי את זה באמת לשתיים, כל אחד מהזה. יש לנו לפני שהגן מתחיל, שזה ממש התקופה עכשיו, אוקיי? אנחנו שבועיים לפני שהגן מתחיל, אז יש ממש דברים שאפשר להתחיל לעשות, ולפני שהולכים לגן בבוקר. אוקיי? אז בואו נתחיל בתקופה הזאת עכשיו, מה אפשר להתחיל לעשות לפני שהגן מתחיל. אוקיי, אז אם אנחנו מדברים על שידוך, אז ממש כמו בשידוך, אפשר להתחיל להראות תמונה של מי שאנחנו רוצים להכיר לילד שלנו. להראות סרטון אם יש לנו, האמת שאני ככה זרקתי לקוראים, אולי תשלחו לנו סרטונים וזה, נראה אם יהיה. אבל גם אם לא סרטונים, אז ממש יכול להיות שנצליח שיהיה לנו תמונות, וגם אם אין תמונות, אפשר להתחיל לספר. אני נגיד בדיוק היום סיפרתי לעדן, שיש לה גננת בגן שקוראים לה נועה, והיא נורא התרגשה, כי גם אני שלה קוראים נועה, וגם לגננת קוראים נועה, אז התחלתי פשוט לספר על השמות של הגננות ושל הצוות, וסיפרתי לעברי שיש גנן שהוא בן, ושהוא מאוד מאוד מחכה להכיר אותו. פשוט התחלתי קצת, כאילו ממש אמרתי, טוב, אני מדברת על מה עושים לקראת הסתגלות, אני גם צריכה להתחיל ליישם בעצמי, ואמרתי היום אני מתחילה במלאכת השידוך. פשוט התחלתי לספר לילדים על הצוות, ומי הם, ושהם מחכים להכיר אותם, וככה להתחיל לעשות את החיבורים האלה. אז זה ממש משהו שאפשר להתחיל לעשות כבר עכשיו, עם איזה כלים ועם מה שיש לכם לעשות. אפשר לחפש את התמונות בוואטסאפ של הצוות, וגם תכף יהיה לנו, כאילו אני יודעת שהצוות מתכנן מעט לפתוח קבוצה איתנו ביחד, אז אני מניחה שיש שם את התמונות שלהם, ויהיה אפשר כזה לספר, וגם אני חושבת שלומית, את כזה כתבת על כל הצוות, נכון? יש לך שמות? אוקיי, כדאי שיהיה. סליחה? זה עשה לי כזה? אוקיי, מעולה. אז זה טוב שיהיה את זה לכולם, שיהיה לפחות את השמות, ובאמת להתחיל לספר. יש לי רעיון רגע איך לא יוצא שאני מדברת רק אני כל כך הרבה, ספרו גם אם יש לכם, אם עולה לכם שאני כזה אומרת פה משהו, איזה משהו שאתם עשיתם שעבד, איזה כזה, ספרו לנו טוב, שבטוח יש כאן אנשים עם רעיונות ממש טובים, אז ספרו לנו על זה. אוקיי, עכשיו עוד דבר, אנחנו עושים שידוכים משני הצדדים, נכון? אז אנחנו נספר לילדים שלנו על הגננת, ונגיד עליה כל מיני דברים.
גם רוצים לספר לגננת על הילד שלנו, אז יהיו בעזרת השם אספות הורים לפני תחילת שנה, וגם אם אין אספות הורים אז שווה לעשות את זה גם באופן כזה יזום מול הזה. אני יודעת, בשלומית ואריאל שמעתי שממש עשו את זה עם ארז, נכון? לא היה אספות הורים רשמיות והם באו אליו הביתה וסיפרו לו על ליבי וככה, ואני חושבת אבל כן חשוב לשים לב, להיות באיזה תודעת שדכן כזה, כשאני הולכת לגננת ומדבר איתה על הילד שלי, לחשוב כזה מה הפרטים שכדאי שהיא תדע שיעזרו לה להתחבר אליו. נגיד, אם היא תדע שהוא ממש אוהב גיבורי על, היא תוכל כזה לדבר איתו על זה וכזה לפתוח את הלב שלו. כאילו, תחשבו על פרטים שיוכלו לעזור להם להתחבר אחד לשני. זה ממש יכול לתרום לחיבור שלהם, וככה אפילו גם עוד משהו, הנה, נגיד בשידוך, נגיד פגשתי היום את ליעד הגנן, ואמרתי לה, וואי, עברי הבן שלי ממש מחכה לפגוש את הגנן הבן. זה גם קצת לעשות שידוך, כאילו, אני קצת מספרת לו, כאילו, יצא לי לעשות את זה בשבילכם, וואי, היה לה ממש מדהים, גם אם כאילו, יש פה הרבה מדהים בגן. שעוד אנשים השתמשו פה מעולה, שהשתמשו. בדיוק חשבתי שאני יכולה להגיד לצוות שיתכוננו לקבל מלא מחמאות בזמן הקרוב וכל מיני זה. שכולם יתחלקו עליהם. והאוכל, כן, חלק מזה. זה מעולה. אוקיי, עוד דבר שאפשר לעשות זה מעבר לחבר לצוות ולחבר אותם לילד שלי, זה לחבר למרחב של הגן. אז אני חושבת שזה גם כזה מתנה שיש לנו מזה שאנחנו מקימים את הגן הזה ומאבזרים אותו וזה, שחלק, אני חושבת שממש יצא שלא מעט ילדים היו כבר בגן, נכון, ובמרחב שלו, אבל זה גם משהו שממש יכול לעזור, ואפשר גם ממש להתאמן על הדרך לגן, לעשות אותה כמה פעמים לפני שמתחילה השנה, לבוא לבקר. כולם כאן יודעים או אמורים לדעת את הקוד, אפשר להיכנס, אפשר לעשות סיבוב בתוך הגן, כאילו שזה יהיה מוכר, כמה שזה יהיה מוכר וככה תחושה שיש לי איזה חיבור למקום הזה, זה יהיה יותר קל בתחילת השנה. בהמשך הזה שכאילו לנו יש את היתרון שלנו יכולים להיכנס, אבל בגנים אחרים, נגיד תמיד גם קרן גם אלמה, הייתי לוקחת אותם להראות להם איפה שירותים, איפה החצר, איפה הם ישבו במפגש, כאילו שנייה להכיר להם את המרחב שלא ייבהלו, כאילו שידעו ללכת לבד לפני שהגננת יודעת מי הם בכלל, כאילו. זה ממש חשוב, נכון? זה דברים שממש עוזרים. כאילו, אני זוכרת שגם לי, לפני שהלכתי ללמוד באוניברסיטה, זה נורא כזה הביא אותי, אמרתי, כאילו, אם האוניברסיטה זה כזה מקום ענק, וכאילו, הלכתי לעשות ציור מקדים לפני שהתחיל, כאילו, הלימודים, כזה רגע להבין איפה עבודה סוציאלית, איך אני הולכת לשם, כאילו, זה עוזר, יש כזה, אני חושבת שזה ממש יכול לעזור, ממש. אוקיי, אז זה ככה בתקופה שלפני שהגן מתחיל. כתבתי פה גם על לפני שהולכים לגן בבוקר, זה כבר כשהגן כבר התחיל, והזמן הזה שמתחיל לגן בבוקר, ואני אגיד שאני יודעת ובטוח לכולם כאן, במיוחד שככה מתחילה השנה וכולם ממהרים גם לעבודה, בוקר הוא זמן ממש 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 מאתגר, ואני תמיד, זה תמיד איכשהו בהדרכות הורים גם כשזה, תמיד איכשהו בסוף אנחנו מגיעים לאיזו פגישה שבה אנחנו רק צוללים רגע לבוקר ואיך מפצחים את הזמן הזה, כי הוא זמן ממש קשה ותמיד הוא נורא לחוץ וקוראים שם הרבה את זה. אז אני אומרת את הדברים האלה בלי לנסות להעמיס על הבוקר של אף אחד, כי ברור לי שבוקר זה קשה, אבל אני חושבת שכן רציתי כזה להניח את זה פה, כי יש משהו, אני אקריא רגע את זה ואז נדבר על זה, כתבתי פה בנקודה, להשתדל לתדלק את הילדים בהיקשרות בבוקר. זה ייתן להם כוח להסתדר ולמצוא את עצמם גם בשעות של הגן בלעדינו. קרים זה קשה, תמצאו את מה שיתמוך בכם אז אני אגיד את זה רגע, שהיקשרות היא גם גורמת, כשילדים מאוד מאוד קשורים אלינו, אז קשה להם להיפרד מאיתנו. אבל כשההיקשרות היא בטוחה, וילד כבר כן יודע להחזיק את הקשר גם כשהוא פיזית בנפרד אלינו, אז כשאנחנו מתדלקים אותו בהיקשרות, זה ממש הדלק שעוזר לו להחזיק. זה עוזר לו כאילו גם לנוע בעולם הזה, וכאילו לחקור אותו, לרצות כאילו כזה לגלות את העולם, וזה גם עוזר לו להחזיק את הזמן בלעדינו, זה ממש להטעין אותו בדלק, לפני שהוא הולך לכמה שעות כאילו להיות רחוק מאיתנו. אז זה מאוד לא פשוט בוקר, וכאילו ממש זה משהו לפצח כזה על כל משפחה, מה עובד לה, אבל יש משהו בלהחזיק בראש, אוקיי, בבוקר אני יודעת, עוד מעט הולכת להיות פרידה, והילד שלי לא יהיה איתי הרבה שעות, זה לא פשוט. בוא נתדלק את הבוקר הזה, כאילו לא יודעת, פשוט באיזה מילה טובה, בחיבוק, כאילו באווירה נעימה וכזה קרובה ובטוחה, כי הדלק הזה ממש יעזור לילד הזה להחזיק את השעות האלה שהוא לא איתי. שהוא צריך להיות בגן. לפרח.
לא, כי עולה לי עוד דוגמה. נגיד, כרם היא יותר קשה לא להיפרד, אז כאילו בבוקר, אני לא יודעת מי שלא אוהב יותר על זה, אבל הייתי מציירת עולב קטן, ואומרת, כל פעם שאתה כאילו קשה לך, ומסתכלת, אחרי שלי מה לך הכי בעולם. וכאילו, הוא ממש היה מרגיש את זה, אז איך עשיתי את זה, וזה היה זה. זה היה ממש, כאילו ממש היה מחכה לזה, וכאילו ברגע זה, זהו היה חוזר לגוף. עכשיו 5. מהמם, והיית מציירת לו כזה עם טוש? הייתי עושה לו כזה לב, כן. טוב. יש משהו שיסתכל על זה כשהוא מתגעגע, אבל הוא צריך שיזכור שאני מתקרב. ממש, ממש. אוקיי, עוד דבר שכתבתי פה על דברים שאפשר לעשות בבוקר, לפני שהולכים לגן בבוקר, זה לחזק התקשרות לגננת בדרך לגן. אז באמת אפשר כאילו לנצל את הזמן הזה בדרך, שוב להזכיר קצת את הגננת, כאילו עשינו נגיד בבוקר, קצת חיזקנו כאילו את הקשר בינינו, אז אני כזה כבר עם הפנים קדימה לגן, ואני רוצה להזכיר לו קצת הגננת, להגיד לה משהו שחושב עליה, אפשר לקטוף לפרח, אפשר קצת כאילו לדבר על משהו שהיה אתמול, כאילו ככל שאנחנו כהורים נחזיק את השמות של הגננות ואת הקשר איתם, גם בבית, שזה לא יהיה רק משהו שנשאר בגן, אנחנו ממש צריכים כאילו לתחזק את הקשר הזה, במיוחד בהתחלה. להחזיק, לעזור להם, להחזיק את זה, לעזור להטמיע את הדמויות האלה בתוך החיים שלהם, זה משהו שיעזור להם, שזה יהיה דמויות שבאמת הם יכולים להישען עליהן, שהן יהיו דמויות בטוחות בשבילם, שהן דמויות שיכולות לעזור להם בזמן שאנחנו לא נמצאים שם איתם. הזכרתי זה משהו שעשינו תחילת שנה, נער הייתה במשפטון של הרועית סטאטס, ניסיתי להסביר לעצמי איך אני קצת ההסתגלות הזאת, לא נגמר, כאילו לסבתא, כאילו יולדת ובקט, אני לא איזה בוא. נתחל לבוא לסבתא עובד, ככה, סבתא עובד. איזה מצב. היינו מדברים עליה בבית, כל עובד סבתא עובד, וגם לי זה עשה כזה עם הראש כזה, והיה לי קטן. וואי, זה ממש מתחבר לי לזה שהם, כאילו נכון, זה בדמיון שלנו, אבל היה איזה שלב שהייתה סבתא, אבל אני חושבת שזה ממש כאילו מתחבר למקום הזה שנראה לי, לא יודעת, לי הרבה פעמים יש איזו פנטזיה כזאת, איזו מחשבה על זה שפעם היו מגדלים את הילדים בחמולה, ובאמת כאילו, האמא הייתה הולכת לעבודה ומביאה אותה לסבתא שתשמור, ואז זה כאילו בסדר, זה רק הרחבה של ההורים, ואנחנו כאילו, וזה לא קורה היום, אבל באמת הכפר ההיקשרותי שלנו היום זה המסגרות חינוך של הילדים שלנו, ואנחנו צריכים לייצר את זה שזה יהיה ככה, שהגננת תהיה הרחבה שלי, כאילו שהיא תהיה גם חלק מהכפר ההתיישבותי של המבוגרים האוהבים שמגדלים את הילד שלי, ושאנחנו בשיתוף פעולה ביחד, אנחנו אוהבים, אנחנו כמו כפר שמגדל את הילד הזה, וזה לעבוד בזה קצת, זה לייצר את זה, כי זה לא באמת לשלוח לסבתא, אבל זה ממש יפה שעשיתי את זה. גם בהקשר הזה, כאילו שלי היה חשוב, נגיד שאני מגיע בבוקר לארז, אז לבוא לארז, לתת לו חיבוק, לתת לו כאילו, את הזה בואי נתחילה ביניכם. כן, אני מודח בארז, ארז הוא חבר שלנו, ארז הוא כאילו לשאול מה צריך, כאילו זה לא כזה ארז מספק לנו, זה הוא עומד או לא עומד, אנחנו כאילו איתו כזה, אז שותפים שלו. לא בתור חנפות של לקנות מתנה, כמו שבאמת כזה, וואי, מה צריך לגן, חסר, בוא נחשוב. כאילו בכוונה, בכל היינו עושים את זה כאילו, כאילו אם ליבי כזה, גם נראה לי נתן את התחושה שהוא משפחה, אפילו זה הגיע כזה לרמה שנגיד הוא היה מאחד, כאילו היה לו איזה פעם אחת איזה קאק, אז הוא התקשר להראל, אמר לדאו שלומית יכולים לבוא בינתיים שאני מגיע, כאילו חצי שעה. עכשיו זה משהו שכל כך שמחתי שהוא עשה, זה נתן לי את ההבנה שזה קצת הדדי, כאילו הוא באמת מרגיש איתנו בנוח, וברור לי שזה כאילו יהיה קשור גם בילד שלי, כאילו מצב שזה לא יעבור גם לפני. כן, ושזה ממש משדר לליבי שהוא דמות, הוא חבר, כאילו אלף הוא חבר, הוא חלק, הוא, כן, הוא מישהו לסמוך עליו, ומישהו שאני יכול להישאר איתו. זה מאוד חזק, מה שאמרת שם, כאילו, שמה שעבר לך בראש, זה אצל סבתא יכולה להישאר, אז אני צריכה לייצר, כאילו, אני צריכה לייצר לה דמות שהיא כמו סבתא, שהיא גם דמות שאפשר לפתוח בה, והיא יכולה גם להישאר אצלה, והיא דמות שנעים להיות איתה גם. אני חושב שאנחנו עשינו באמת שהיו הרבה בקרים בגן שהגננת לא הייתה, והיו סיירות, ודברים ממש זה הייתה בקרים זה היה כמעט מוחלט, בקרים שהגננת נמצאת, ניסה הרבה יותר חלקה, אפילו פעם אחת
פעם אחת זכור לי שהבוקר ממש גרוע, וחיכינו כאילו שהיא תגיע, עשינו לה מערב, ואז היא נכנסה איתה. ולא היו לה קשרים משמעותיים עם הסייעות, כאילו רק עם הגננת. אבל זה לא היה אותו דבר. כן. כן. וגם לפעמים באמת אפשר להרגיש את זה עם כאילו, עם גננות שיותר בתשומת לב לזה, כאילו שכל ילד שנכנס, אז יש שם את התשומת לב הזאת לילד וזה, וזה באמת לפעמים נורא קשה, כשאת גננת אחת ל-35 ילדים, זה לא תמיד עובד ומצליח, אבל זה ממש משמעותי, זה ממש יכול לעשות את ההבדל. ממש, אז אני אתחבר רגע גם למה שאמרת עכשיו ליאל וגם למה שאתם אמרתם הראל ושלומית, שאם נגיע רגע לתוך כדי, אוקיי? דיברנו עכשיו על השלב שלפני או לפני בבוקר או לפני שמתחיל הגן, אז בתוך כדי כתבתי פה בזה, זה באמת הזמן הכי משמעותי לשדר. והשידוך הזה הוא באמת בזה, ואני חושבת שזה משהו שבאמת יצא לי לדבר, אני זוכרת איזה זוג הורים פעם שהגיע אליי, ובאמת הם כל הזמן אמרו לי, הילדה שאנחנו לא מבינים, היא ילדה כזאת חברותית, והילדות בגן מתות עליה, וכאילו, יש לה מלא חברים, היא לא מחוברת בשום צורה, היא לא אוהבת לבוא לגן, היא לא רוצה לבוא לגן, בכלל, והיא לא מחוברת לשום גננת, היא אף פעם לא מדברת על הגננות, היא לא רוצה לבוא אליהן, היא לא, כלום. אז שאלתי אותם, ואיך אתם מחוברים לגננות בגן? הם כאילו, כמו כזה, לא, כאילו, באים, שמים את הילדה, הולכים, כאילו, הם לא חשבו בכלל שיש קשר בין החיבור שלהם לגננת בגן, לבין היכולת של הילדה שלהם לתת אמון בגננת ולהתחבר אליה. אני יכולה להבין את התפיסה הזאת, כי באמת כזה אתה מביא את הילד לגן, ואתה יכול כזה מין לרצות או לקוות שהוא יפתח שם קשר, או שהגננת תתאמץ ותיצור את הקשר איתו, ויש ילדים שזה באמת יכול לקרות גם ככה, שמשהו בהם מאוד עם איזה לב פתוח ורצון כזה להכיר עוד מבוגרים ולהכניס אותם לחיים שלהם, יש ילדים שזה יכול לעבוד גם ככה, אבל הרבה מהילדים צריכים את השדר הזה קודם כל מההורה שלהם, שהוא סומך על האיש הזה, שהוא בקשר איתו, שהוא כזה מחבב אותו ואוהב אותו, ואז הם ירגישו אוקיי, אז אני גם יכול, אז אני גם זה. ספציפית נגיד, אני יכולה להגיד על ההורים האלה, ואני חושבת שזה גם יכול לפגוש לפעמים, שבאמת הרגשתי שאצלם זה הייתה מין איזה התגברות על איזה ביישנות כזאת. באמת הם כזה מין, קצת התביישו מהגננת או מהסייעת, לא כל כך ידעו איך לפנות אליה או מה להגיד לה. כל שעה בפגישה איתם כזה התאמנו, אולי תחמיאו לה לתספורת אחרת, כאילו אני חשבתי על כל מיני דברים שאפשר כזה להגיד לה או לפנות אליה או להתעניין אפילו, באמת סתם לשאול אותה מה שלומה, באמת בנצמדות וכאילו באכפתיות, זה באמת יכול להיות בדברים הכי קטנים, אבל באמת זו תובנה ממש חשובה להבין שזה עבודה שלנו כהורים, ליצור קשר עם הצוות ועם הגננות, שזה יעבור דרכנו. אני רוצה להגיד רגע עוד... שאלה, כן. ואני יודעת אצל אורית, שבאמת זה כאילו מטפלת לידה, ואז אני מאוד ברור, כאילו, למי אני מעבירה אותה, אבל כאילו יש זה עובד, עד 8, למה עושה את זה? תלוי לי 7:30 עד 8. מ7:30 עד 8 יש כאן אחד. 8 כל השאר. אז היא מקבלת את כל תלוי מתי מגיעים. מה זה? זה לא משנה. נגיד אבל אני מגיעה ב8:15, סבבה? הכי טוב. התחילות גבוהה. לא, כל השנה את מתכוונת? כן. יש מגיע כזה. אותו צוות, אבל בכללי בהסתגלות זה טוב, כי אז יש צוות. לא, אבל עזבי, אני מדברת על השנה, אני לא מדברת על ההסתגלות. לא, אותו צוות. באופן כללי, כאילו. יש כאלה הם יגידו לך מתי ועד שעה, יגידו לך בשעה, כאילו, דרך כלל עד 8 סדר יום. בדרך כלל עד 8:30, ואני אגיד שבאופן כללי על התקופה הראשונה כזה של הגן, מין החשיבה הייתה שהורים שגם רוצים יותר להישאר, נדבר על זה אולי גם אחרי זה, אבל שהורים שרוצים להישאר, כאילו מרגישים שהילד שלהם צריך עוד זמן שהם איתו ביחד, כאילו יהיה לזה מוכנות לזה שבין 7:30 ל8:30 זה זמן שכאילו הורה שמרגיש ורוצה להישאר עם הילד שלו שם כל השעה הזאת, גם אחרי הימים הרשמיים של ההתנגדות, זה ממש אפשרי ומבורך ומקובל. אני אגיד רגע על זה דווקא שלומתי שאני חושבת שממש
כדאי להרגיש, כאילו בימים הראשונים כשאת, כאילו במפגש של ההורים וילדים, ואז יש את היום הראשון שנמצאים עם הילדים ביחד, וביום השני גם נמצאים פגעת שעוזבים את זה, כאילו לאט לאט, כאילו ממש תתחילי להרגיש קצת למי את מתחברת, זה גם ממש ממש חשוב, ואולי למי נער כזה, על מי שמה עין, במי, את הלכת להגיד שלום עם נער לצוות וראית מישהו שקצת, כאילו ממש לשים לב לזה, ואז כדאי כשאת עושה נגיד את הפרידה, נגיד לנסות להשאיר אותה עם איש צוות שהוא יותר כזה, את מרגישה שיש שם איזה חיבור, אם אפשרי, לא תמיד זה אפשרי, לא תמיד הוא פנוי, לא תמיד הוא שם באותו יום, כן, כאילו זה באמת קצת מעניין, אבל שכזה להרגיש לפני ימים. כאילו אני באמת מרגישה שזה זכות שיצא כזה בהקמה, שכבר ממש מכירים אחד את השני, כאילו מה אם נגיד, כמה זה נותן עוגן לילד ולבוקר, שזה באמת צריך להיות יותר. אז אני חושבת שהיכרות עם חברים ממש יכולה לתת עוגן והיא ממש טובה, כאילו, בשביל ילדים, והיא יכולה להיות ממש מחזקת. אנחנו כן נרצה במיוחד בהסתגלות שילדים לא יישענו על ילדים אחרים. גם כאילו בסוף הם כולם ילדים באותו שלב התפתחותי לא מפותח, כאילו אנחנו לא יכולים לצפות מילד בן 3 או 4 או 5 לתמוך בילד בן 3 או 4 או 5 שלנו שצריך עזרה כאילו מתגעגע לאבא ואמא. אנחנו פשוט לא יכולים לצפות את זה ממנו, באמת לא יכול לתת את זה, אז אנחנו כן נרצה ונשאף יותר לשדך את הילדים שלנו לאנשי הצוות, יותר מאשר החברים, במיוחד בהתחלה. אחר כך נענה, נחזק רבים, כאילו, לא, זה נענה שהגן תופר להם. כאילו, נגיד יובי אומר, כאילו, אני אהיה בגן, הוא אומר את זה, כאילו. לגמרי, זה חברים ממש יכולים להיות כזה, זה אומר לך משהו, נכון, זה ממש, מעיין אחרים, כאילו, זה... כן, זה בעצם מעיין. זה נותן לך מקום מוכר כזה. לגמרי, כמו שהמרחב. רוצים לדעת, אנחנו באים למקום שיש לנו שם חלקים מוכרים, לא יודעת, כאילו, לא יישען עליהם, רק כזה. נכון, לא יכול להיות תפיסה ששם שעה צוות, כאילו, אני חושבת, כאילו, הכזה שהגננת מגיעה ב8, חכים גם בזה, אני אומרת את זה גם הגדולות שלי, זה כאילו קלאסי, רק יש סייעות טובות ונחמדות, יש איזושהי הערצה כזאת לגננת המובילה, זה מאוד מאוד מעט שאני רואה את שלושת הילדים שלי, גם גדולות שלי, כאילו גם יהל שכל בוקר מגיע לפני שהגננת מגיעה, היא מסתדר עם סייעות, אבל ברור שאני כאילו המלכה עליהם. לא, אני אומרת, יש להם מעמד ממש מהר, וגם יש סייעות בפער משמעותי שונות, אני חושבת, בערך של נתונות בגן, זה מאוד ברור, היא הדמות המובילה, כל גן ביישוב, בכלל יש גנים בנויים. ובעצם גם בזה שאין לנו דמות אחת להתגאות עם המחביים, אבל מצד שני, יש לנו כמה דמויות שלהם, שזה מדהים, כי כל ילד נמצא לו את הדיבור שלו, ויש לו מבחר של דמויות קשות, אבל שאלה איך מתמודדים עם זה בהתחלה, כי אני בטוחה שבסוף הילדים יאהבו את כולם, כל אחד נמצא לו את שלו וכולי, אבל בסוף יש מצב שזה כאילו, רק כל בוקר איש אחר שמחכה להם. ואז שאתה לומד להכיר אותו, הגיע ליום למחרת באיש אחר, ביום שלישי מישהו אחר, שבוע הבא. אז זה בעיקר 4 אנשים שונים. כן, יש לנו, יש כאילו את הדרך. לא בשבת, אבל אף גננת לא מגיעה בשבת. לא, זה נעשה, זה הגיעה פה. אבל לא תעשה את מגיעה. ואני מגיעה ב8, אז אתה יודע איך אתה צריכה לעשות, כל הזמן אנחנו נכנסנו זמן מאוד שבוע, אני מאוד קשה להגיד, גם השכר לא יהיה. אז אני חושבת שזה ממש ממש חשוב, וגם אנחנו נרשום את זה, וגם הגננות אני מניחה יזכירו, מי יהיה, כדי שממש נוכל להגיד לילד מי יהיה, כאילו מי יהיה שם ב7:30 כשהחגים, ומי יהיה שם ב8, מי נמצא היום, כאילו ממש חשוב לזכור, לספר לו את זה, ולסדר לו את זה, ואני חושבת שזה משהו שבאמת יכול לאתגר את כולנו אולי קצת יותר בהתחלה, וישתלם לנו לטווח הארוך. כי אז במקום שיש דמות אחת, שאם היא פתאום חולה או לא נמצאת, או היא מגיעה יותר מאוחר, והיא אחת ה-35 ילדים שצריכים לבנות עליה, יהיה לנו 3 דמויות, כאילו, התעסקות משמעותיות, נכון. אבל גם כאילו באמת לטווח הארוך זה שווה לנו להשקיע בזה, וזה אולי ייקח קצת יותר זמן, אבל ממש חשוב בתוך הדבר הזה ממש לתווך, להכין, לדבר על זה מראש, מי הולך להיות, וגם אפשר ממש להגיד, זה קצת שונה, יש כאן קצת יותר על גננות, וככה לנו יותר זמן להתרגל אליהם ולהכיר את כולם, אבל אנחנו קצת ביחד. כל ילד בעולם הוא לא טוב, כאילו, ממש לא דווקא עכשיו, דווקא יש לילדים שלי, השניהם, שכאילו לא בא להם, לפחות בצד הגלוי, לא בא להם בטוב שאני מדבר עם הגננות, כאילו, הם כזה, לא, הם רוצים בפרידה כאילו, בפרידה להיות איתי, אז אני כאילו מעביר את הקשב לגננת, והקשב כאילו לא ילאה,
אני רואה ממש לחוסר סבלנות תנועה כזו. כאילו, דווקא לי זה הייתה הרגשה, כאילו, ממש, זה ממש נראה לשניהם, כאילו, לא רק לאחד. וזה הגננות שהם מחוברים אליהם, או שדווקא לא כל כך? כן, טינה ו... כן, כן, גם גננות שהם... שוב, יכול להיות שבנסתר, זה כאילו יצא להם את החיבור ממש מה שאת אומרת, באותו רגע, כמה פעמים, כאילו, לא בפעם אחת. שים לב אליי עכשיו, כן. תראה, כאילו, כן, אז יכול להיות שזה גם דבר ראשון זה ממש חשוב שאתה אומר את זה, ואני חושבת שבאמת כל ילד הוא עולם ומלואו וכזה, זה מין לנסות כזה מה עובד לו, ולפעמים יכול להיות שזה ילד שיותר יעבוד איתו, לדבר בבית על הגננת ולהזכיר אותה ולצייר לה ציור בבית ודברים כאלה, ופחות בזמן אמת כי הוא שם רוצה את היחס שלך ואותך, ולפעמים זה יהיה כאילו, אז אפשר לדעת שכאילו אנחנו נעשה את זה קצר, וכזה נשאל אותה בלבביות מה שלומה, אבל לא נחפור איתה עכשיו על זה, כי באמת יש פה ילד שכאילו, שצריך את תשומת לב כזה, אז כן, זה ממש כזה ניסוי וטעייה. זה נכון. שאני גם, כאילו, מעיין יותר גדול, לא בן שלוש, אבל כאילו את הסיפור הזה שבאמת להרבה ילדים קשה, ויש לנו כל ספר תיק הכוונות הטובות, לא משנה, זה כזה שכאילו הילדים עושים כוונות טובות, ואתה אוסף אותם לתיק שלך, זה משהו דמיוני, לא משנה. אבל תגלגל הספר הזה, אבל גם כאילו בהקשר הזה שכאילו אני הרבה פעמים אומרת למעיין איזה כוונות טובות גם אתה רוצה לעשות היום, כאילו אם יש ילד שיותר קשה לו, יש לך אולי את הכוח לשים לב אליי, אולי להזמין אותו לשחק, אולי לעשות לו משהו, ואז אני חושבת שגם שם כאילו לא רק נשאר במקום של כזה זרקו אותי פה אני כאילו במצוקה, אלא במקום של גם כאילו לעוד ילדים גם קשה, לפעמים אני אומרת לו, אתה יודע, אתה יש לך פה כבר כמה חברים, או אתה מכיר כבר את הגן, אז כאילו אולי אתה יכול זה גם. אני חושבת שפה זה, לא יודעת אם זה לא קשור להתקשרות אולי, אבל כאילו בהקשר הזה של רגע לתת לו את הביטחון של פתאום שם אותו באיזה מקום אחר, כאילו בנוסף לעוד דברים, כאילו מה אתה בוחר ללבוש ליום הזה בגן, או מה הולך לקרות, כאילו אנחנו ניסע, נפנה את האוטו ליד הגמד, נעלה לרגל, כאילו מין כזה תיאום ציפיות שהוא כאילו שם אותו באיזה מקום שהוא גם בשליטה, והוא כאילו מבין מה קורה, וגם במקום של כאילו גם לדבר על זה שקשה לי ואני אבכה וזה יהיה עצוב, ואני יודעת שאחר כך תתגבר, ואיזה דברים יהיו בו בהמשך היום, כאילו היום שלך לא נגמר שם, גם כשהוא נגיד ממש ממש מאוחר בבוקר, כשאני אוספת אותו אז הוא אומר לי כאילו, את ידעת שאני ישר אתגבר להגיע ממש כיף, ושיחקתי ועשיתי בזה כאילו איזו הבנה כזאת, כאילו הגשר בין זה שכאילו זה ממש קשה להיפרד, גם אם ממש עצובה, לפעמים מספרת לו בסוף היום, כאילו אתה יודע, היה לי ממש ממש קשה גם לי בבוקר והיה לי עצוב, וקצת התחלתי את המפון, ואז התקשרתי לאבא והוא עודד אותי, ובסוף חיכיתי לפגוש אותך וזה היה כיף. כאילו לעשות את השנייה, כאילו את החיבורים, גם זה ממש עוזר לי. ממש, אני מקדימה לנו, ואנחנו עוד שנייה נדבר על הרגע. אני אומר ביי לאמא, אני קצת מבוחרת, כן, לא מדקלם את זה כאילו. ואז אני משחק, ואז אמא באה, כאילו, משהו כזה. לא ידעתי כלום, שהיה עוד כזה, ממש לא יודעת. מתוק ממש, ואני חושבת שכן, מה שתיארת זה ממש כזה מין איזו עזרה שלך לעזור למעיין להתמקם בגן, כאילו, אתה יכול לשחק בזה, אתה יכול לדבר עם החבר הזה, אתה יכול גם לעזור לו מוגן טוב, כאילו מין לעזור למצוא את המקום שלו, מה הוא יכול גם לעשות, זה ממש כאילו מין תמיכה שלך אותו כזה במקום שלו בתוך הגן, שזה קשור גם באמת לנקודה הבאה של בזמן הזה שבגן עם הילד, באמת אפשר כאילו, גם אפשר לעזור לו קצת, כאילו אמרנו, אנחנו קצת נשדך אותו לגננת, אבל אנחנו גם יכולים קצת לשדך אותו לילדים, ואנחנו גם יכולים קצת להכיר לו את המשחקים, אנחנו יכולים כאילו מין לעזור לו להתמקם בתוך המרחב. אני כן רוצה להגיד, אני אגיד את זה ממש בגלל, ואני רואה את הזמן שלנו, אז תגידו לי גם אם מותר לנו קצת לחרוג מ10:30. אז תכף אנחנו נראה עם האל שמתקרבים, אבל סתם בא לי לתת לכם כזה שתי דברים שאני ממש משתמשת בהם, שאני חושבת על שידוך, גם שידוך עם ילדים וגם שידוך עם גננות. אנחנו לא ניכנס לזה כזה, אבל כשמדברים על התקשרות, אז יש ממש שורשים של התקשרות ודרכים שבהם ילד יכול להתקשר לדמויות אחרות ולמבוגרים ולילדים, ושני השורשים הכי בסיסיים, שזה אומר שזה השורשים הכי ראשוניים והכי קלים לחיבור, זה השורש של חושים ושל הידמות. ולכן זה ממש מחבר אותי למה שקרן אמרה קודם, שהיא אמרה כשאנחנו נגיד נעזוב ילד, אנחנו נרצה להשאיר אותו בזרועות של איש צוות. החיבור הזה בחושים הוא חיבור שממש עוזר להיקשרות. ולכן כן הייתי כזה מעודדת, כאילו צריך לראות גם כל ילד מה שמתאים לו, אבל כן מגע.
עם איש צוות, אוקיי? זה כן ממש חשוב. אז אתם יכולים ליצור את זה גם נגיד עם ילד שיותר קשה לו, אבל תיתנו חיבוק, אם מרגיש לכם בנוח, או שתעזרו לילד שלכם לשבת עליו נגיד, או לתת לו יד, כאילו ממש לעזור קצת לחבר בעזרת החושים, זה שורש היקשרות מאוד מאוד חזק שמאוד עוזר לחבר. אז זה שורש אחד, ככה לחשוב עליו ולהחזיק אותו על החושים. והשורש השני זה הידמות, וזה גם מה שזה, זה דוגמה שהעזרתי לך שעשיתי עם עדן, נגיד, אמרתי לה, יש לך גם גננת שקוראים לה נועה. כשאני עוזרת לילד להבין דמיון בינו לבין הדמות אי כשרות החדשה, בין אימא שלו לדמות החדשה, הרבה פעמים יצא לי לחבר ילד שלי לגננת, שאמרתי, וואי, תראה, גם אני וגם היא לבשנו היום חולצה שחורה, תראה איזה יופי, ואז זה ממש עושה לתחושה, זה דמות מוכרת, זה דמות שאפשר לבטוח בה, זה משהו ממש קטן, אבל הוא עוזר להרגיש תחושת ביטחון. הדמות הזאת דומה לאמא שלי. וואי, תראה, אני אומרת לעדן, תראי, גם לך וגם למאיה גננת יש לק. שתיכם אוהבות לק, איזה יופי. כאילו, זה דברים, כאילו, אנחנו דומות במשהו, היא דומה במשהו להורה שלי, וואי, זה כאילו חיבור כזה, נורא ראשוני שנוצר שם, והוא חזק. אז אפשר ממש להשתמש בזה. אם אפשר לשאול כן, כן, אולי רק נסיים את בזמן שאנחנו בגן עם הילד, בסדר? כי זה גם מתחבר רגע למה שקרן אמרה, שאמרנו, אז לחבר לגן, לחבר לילדים, אפשר להשתמש באמת בשורשים, בחושים ובהידמות, וגם באמת להיות שם קצת, יש לנו כמה הזדמנויות בתחילת שנה, להיות עם הילד במרחב של הגן, מי שיכול וכמה שיכולים, יש משהו חזק בלהיות עם הילדים במרחב הזה של הגן, בלי שהם יודעים כשהם לא מחזיקים בראש שעוד רגע הולכים להיפרד, אלא רגע, אני עם אבא ואמא פה, במפגש של ההורים והילדים ביחד, ביום הראשון, שזה יום שכזה הולכים ובאים ביחד, מין לעשות את זה קצת, יש בזה משהו שהוא ממש הזדמנות, לעזור לילד להיות בביטחון במרחב, בלי שאני כזה צריך להחזיק רגע עוד שנייה, אבא ואמא הולכים, ואני נורא מופעל מזה, ואני רק עסוק בזה שהם לא ייעלמו לי. כאילו, זה ממש זמנים כאלה יקרים, שינצלו אותם, כזה, לעשות שם שידוכים, לעשות... כן. זה מה שנועם קודם עכשיו זה היה לי שוב. בסוף כן הרגשנו שנגיד הקישטה להורים, ובסוף אז כאילו, יש לזה קבלות נקרא לזה, אז כאילו מה השיטה הזאת רואה בזה, כאילו, מה הבעיה? אני אחדד אותך עוד יותר. לא, שאלה. עושים הרבה פעמים שאתה נשארת עם הילד שלך, ואז הוא כאילו רק מתחיל לעשות עוד איזה מניפולציה, כדי שתשאלי לו טיפה, ואת יוצרת לו כזה מתח, כי הוא רק מנסה להשאיר אותך עוד ולהשאיר אותך עוד, ויש משהו שהוא יודע שאת באה. בקריאה זה. מה זה? כאילו לעשות קרקע. כן, נגיד לנו יש כזה, אני באה, נכנסים, שמים את התיק, שמים את הסנדוויץ' הזה, מציירים ציור, אתה מקפל אותו, שם במגירה, נפרדים בחלון, זה כאילו ממש ממש סדור, ואם לא, אז זה מאבד את זה, כאילו אתה נשאר עוד ועוד, כאילו שם. נשאר עוד נשאר עוד. לא להיעלם, להגיד ביי, לא ללכת, והוא הפסיק אחר. מה המחירים שלו? האם זה כמובן שיש לקבלות, בסוף נרגעים. זה עובד. לפעמים אנחנו נשארים 50 דקות והם ממשיכים לצרוח. נכון. אני אומרת, אנחנו בטלפון, זה יעבור, אחרי רגע אנחנו כבר שומעים זה כאילו אחרי זה שלי. אוקיי, אז מצוין, זה ממש מחבר אותנו לנקודה הבאה, אבל אני כן אגיד את זה רגע לפני שתקרא גם. ממש, כי זה באמת ממש הנקודה הבאה שאני רוצה שתדבר עליה, אבל אני חושבת שזה כן ממש חשוב רגע להתעכב על זה, כי באמת הרבה פעמים מה שקורה זה שגם אם אנחנו נעשה את הזמנים האלה, שאנחנו איתם שם ביחד ואנחנו עושים שיתופים האלה, ברגע ההפרדה הילד יבכה, ואז אתה אומר למה עשיתי את כל זה, הוא יכל גם לבכות, אני יכולתי להיות יותר 5 דקות והוא יבכה ויכולתי לחסוך אולי גם היה מוקד פחות. אז אני לא, פשוט מבחינת הזמן גם, לא אכנס לכל העומק של זה, וממש אני אשמח עוד להרחיב את זה, אני כן אגיד שממש עשו מחקרים על זה, עושים היום הרבה מחקרים על סטרס ומתח, כאילו לראות את רמות ההורמונים של הסטרס שיש בגוף של ילדים, שעושים להם הסתגלות לא מספיק בתמיכה. ואז אפשר ממש לראות אצל ילדים שגם אם הם, נגיד, נכון, גננת יכולה להגיד, תשאירו אותו, תעשו את זה חלק, מהר, תחצחו וזה, הילד גם כאילו צורח ונגיד הוא משתתף, זה לא אומר גם אם ילד כאילו תפסיק לבכות, כי הוא כאילו נגיד גם, לפעמים ילדים מפסיקים לבכות כי הם גם בבעלה, והם גם לא מרגישים בנוח לבכות במרחב זר בשבילם, והוא לא מרחב בטוח, זה לא אומר שהגוף שלהם לא מוצף בהורמונים של סטרס ובעלה והישרדות, כי הם במרחב מאוד מאוד לא מוכר ולא בטוח. עכשיו, זה בסדר שבתהליך הסתגלות יהיה בכי, ואפילו זה חלק מהיכולת של ילד להסתגל וגם לבכות. אבל יש הבדל בין בכי כזה של מצוקה וטראומה והישרדות של, אני אשאיר
כזה מין קשירו אותי פה לבד במקום שאין לי מושג מהו, אני לא מכירה אף אחד, אני בהישרדות פה, לבין בכי שממש לא רציתי שאמא תלך עכשיו, אבל יש לי פה מבוגר אחר שיכול לנחם אותי, המרחב הזה מוכר לי, אני יכול להסתדר פה, אני לא מוצף כולי בטראומה וסטרס, ולכבה את עצמי אפילו לפעמים, מרוב שאני כאילו במין כזה הישרדות ולא יודע מה לעשות. אז גם בתוך בכי יש הבדלים בין בכי, וזה בסדר גמור שנראה בכי, אנחנו לא נרצה לראות בכי כזה של הישרדות, ונורא קשה שזה לא ייווצר אם עושים כזה חיתוך מאוד מאוד מהיר, ואני כן אגיד, אנחנו בסוף מדברים כן על ילדים יותר גדולים, יכול להיות שהילדים שלכם באמת ירוצו לגן בשמחה ובחדווה, אין שואלת אותי כל יום, מתי הם כבר מגיעים לגן דרור? יכול להיות שהם פשוט ממש יהיו סבבה ויהיו שמחים וכבר יתרסו להם מסגרות. מה הספרים של ההסתגלות? לא, ממש להפוך, אלה שמדברים הסתגלות הכי קשה להם. בדיוק. לא, וגם יכול להיות שבימים הראשונים הם ירוצו בכיף, ואחרי זה כמו שהיו ברובה, נשחק להם, והם פתאום לא ירצו. כן, זה יכול לראות, אני חושבת שעדיף להתכונן ממש, ובסוף זה יהיה הרבה יותר קל ופשוט, ויהיה להם מדהים, וזה באמת גן מהמם שכיף להיות בו. אבל לרוב הילדים הם צריכים יותר מ5 דקות כשנכנסים ולהגיד להם אוקיי טוב שלום ביי, הם צריכים קצת יותר מזה, ובאמת צריך להקשיב לילד. יש ילדים שטוב להם שזה יהיה יותר מהיר, ויש ילדים שצריכים יותר זמן, ובקשר למה שאת אמרת, כאילו על ניסיון מריחה וזה, זה בדיוק הנקודה שאנחנו מגיעים עכשיו, מה עושים כשנפרדים. הגענו לזמן הזה שכאילו צריך להיפרד. אז קודם כל, אנחנו כן נרצה לעשות את הרגע הזה של הפרידה, את הרגע הראשון אולי של הפרידה בגן, כשכן נראה קצת סימני מוכנות. וכאן אני אומרת, רגע, אני כן בזהירות קצת, כי אני אומרת, כל אחד גם יש לו את האילוצים שלו, ואת העבודה שלו, ואת החיים שלו, וכל אחד בתוך ככה החיים, וזה מובן לגמרי. אני כן מניחה את זה ככה בתוך היכולת של כל אחד. סימני מוכנות זה אומר שאנחנו כן נראה איזשהו חיבור קטן שהוא יכול להיות ממש בעזרת השידוך שעשינו של ניצני התקשרות למישהו אפילו מהצוות, אוקיי? וניצנים של סקרנות ועניין למה שקורה מסביב, אוקיי? אני רוצה לראות ילד לא מפוחד, מבועל, נצמד אלינו, לא מתעניין בכלום, רק בבעלה וכאילו אל תדברו איתי על כלום. זה ילד שכאילו לא מוכן עדיין לפרידה והוא כנראה יישאר בהישרדות ובמצוקה ולא מוכן שאף אחד מהצוות יתקרב אליו, אוקיי? אבל אם יש ילד שכן כזה מתעניין כבר קצת בחברים ומעניין אותו לראות את המשחקים והוא כן ראית שמשהו שם כן נדלק טיפה עם איזשהו איש צוות שאפשר לזה, אוקיי, אנחנו יכולים כבר לעשות פרידה. וברגע הפרידה אני כן רציתי להגיד שיש משהו, אנחנו לא נרצה כזה באמת מלתת לילדים שלנו איזו תחושה כזאת, אוקיי, אנחנו כאן באיזה סימן שאלה עד מתי נשאר, ואנחנו רק בהקשבה למתי מתאים לך, כי יש משהו בתהליך כזה, כאילו מבחינת הילד, הוא אולי לא מתאים לו אף פעם, כי אנחנו לא נרצה להניח עליו את ההחלטה, או את האחריות למתי אבא ואמא נפרדים ממני, כן, בסוף, וכן, בקשור למה שאת אמרת, אנחנו נרצה לקחת פה עמדת תובלה, ואנחנו נשים לב לסימנים, ואנחנו נשים לב גם ליכולת שלנו, וניקח החלטה ונודיע לו, כאילו, עוד לא יודעת, עוד כמה דקות אנחנו הולכים, ומה יקרה? אנחנו נעשה בוק, נדבר ציור, ואתה תבוא ללוות אותי לשער, לא יודעת ככה אני גסה עם עברית, ואז נגיד להתראות בבית, ויכול להיות, ואפשר גם פה להגיד, ויכול להיות שאתה תבכה, ואולי זה יהיה קצת קשה, וגם לי זה יהיה קצת קשה שאנחנו ניפרד, אבל אושרה תעזור לך, אוקיי? מישהו אחד מהצוות, וזה ממש ממש חשוב, שברגע הפרידה, גם אנחנו נרצה להטעין אותם רגע בהיקשרות, ושוב אפשר להטעין בהיקשרות בחושים, שזה ממש קשור למה שאת עשית, שירה יהודית ללב הזה, על הזה, לתת נשיקה בכיסים, לתת תמונה זה גם התקשרות בחושים, ואמרנו שאנחנו נאסוף תמונות של המשפחה, תמונה היא ממש התקשרות בחושים, כי זה משהו שאנחנו רואים ויכולים להחזיק בו, ואני ממש תמיד לכל ילד שולחת תמונה של המשפחה להסתגלות בגן, כי אז זה איתו כזה, או לשים אותו לא במגירה, או מגנט שאפשר לשים עליו קרר, אבל זה משהו שהוא יכול כזה לחזור עליו ולהיזכר ולהרגיש כזה לא לבד אם הוא מתגעגע. אנחנו באיזה, אנחנו יכולה עוד קצת. 2 דקות. כן? כן, קצת יותר. 95. אוקיי, אין פרוטקציות. אז אנחנו נהיה רק בתוך כדי, ואת האחרי אתם תצטרכו להשאיר את עצמכם. אוקיי, אז כן, עוד יש עוד משהו ממש חשוב שבא לי שנדבר עליו, על תוך כדי ברגע של הפרידה.
את קצת אמרת את זה, ואת ממש, אני יודעת, הם מושגים התקשרותיים כאלה, כל הכבוד. הרבה אותי דריאל גם. שאנחנו ממש נרצה ברגע של הפרידה, וממש כדאי להיעזר בזה, לעשות גשר לחיבור הבא שלנו עם הילד. זה גם משהו שממש ממש עוזר. אז גשר זה גם כאילו, זה גם לתת לו משהו לאחוז בו, זה גם עושה גשר. כן, אם אנחנו נותנים לילד שלנו לאחוז במשהו בחושים מאיתנו, נגיד, משאירים לו תמונה, משאירים לו איזה, אני לפעמים משאירה את אחת השרשראות שלי, נגיד לעדן, אני אוהבת כזה לאחוז בזה, אז זה גם כזה חיבור בחושים, אבל זה גם מין איזה גשר באיזה חיבור שלה. היא כל הזמן מגתה, נכון, שטסתי הבאתי לה את זה. תראי, אתה עושה את שלי משהו. נכון, נכון, זה משהו כן, וזה ממש חשבתי שהיא גם לא יוגדה לי אותה, אבל כן. ספרי על החוט. נכון, אני אגיד על זה, ואנחנו נרצה לעשות גשר במובן שאנחנו נזכיר לו מתי אנחנו נפגשים בפעם הבאה, אוקיי? אנחנו נפרדים עכשיו, אולי תהיה עצוב ואולי זה יהיה לך קשה, אבל אנחנו ניפגש שוב כשאני אבוא לאסוף אותך ונעשה משהו כיף, תספרו גם על מה הולכים לעשות, ואז ככה אנחנו מסיטים את תשומת הלב מהפרידה עכשיו שהיא ממש קשה, לחיבור הבא. אנחנו בעצם רוצים בקשר להסיט את תשומת הלב לחיבור הבא. אני יודע לא להכניס את ההורים שבאים לעשות, כזה אני כבר עשיתי את זה. אוקיי. אז אפשר, כן, אפשר להכין מראש שזה יהיה הורה אחר, אבל כן, לנסות לחבר למשהו מציאותי בשטח. לא דומיננטי. אני רוצה גם להמליץ על ספר שיהיה אותו בגן, תוכלו להיעזר בו גם בגן עצמו, אבל אפשר גם להיעזר רק בסיפור עצמו ולא להקריא את הספר. יש ספר שקוראים לו החוט הנסתר, מישהו שם בספרייה, יש גם בספרייה. והוא ממש ספר התקשרותי ממש, ואני חושבת שהוא גם ממש עוזר להחזיק פרידה, כי הוא בעצם מספר על זה שכל הלבבות שלנו מחוברים בחוטים נסתרים כאלה שקופים לאנשים שאנחנו אוהבים. וגם זה חוט כזה בלתי נראה שמחובר בין הלב שלי, אני יכולה ככה לספר את זה נגיד לעברי, או זה עברי הרבה פעמים מספר את זה, פעם שמעתי אותו גם מספר את זה לעדן, כשהיא כזה היה קשה לה להיפרד, אבל יש חוט נסתר בין הלב שלי ללב שלך, וזה חוט שאף פעם לא יכול להיקרא, הוא תמיד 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 נשאר בין הלבבות שלנו, וגם אם אנחנו לא רואים אחד את השני, וגם אם אנחנו רחוקים אחד מהשני, יש חוט שמתוח בין הלבבות שלנו, והם תמיד תמיד קצרים ומחוברים, ואז זה גם, זה סיפור שיכול כזה ללכת עם הילד ולעזור לשמור על החיבור איתו, וזה באמת ספר מתוק שגם יהיה אותו בגן ויהיה אפשר לספר אותו. אנקדוטה על רפא, אני לא הייתי כבר לז'רגון, לא הכרתי את זה. ואז עדן אמרה לי כשנפרדנו, יש חוט, היא אמרה חוטים, אמרתי מה חוטים, בעניינים שלה. לא ידעתי את זה. גדול, גדול. לא, יש לי שאלה עצמית. שגם עולה לי כאילו הקטע של האיום הזה, מבחינה, מה שעכשיו הזכרתי, שכל עוד כאילו הרגיש שאני כזה נושבת החוצה, כי אני נגיד אומרת, צריכה לצאת, או ארז אומר יאללה כאילו לצאת, לא היה בכלל יכולת כאילו להרגיש בנפחות, ובאמת כשכאילו שם את האיום הזה, אז הכל בסדר, איך שזה מתחיל, אז זה סתם עולה לי טוב, זה קצת נשמע קיצוני אחר, ויש לי חברה שבגן עירייה, לא בגן מיוחד, באה לגננת, אמרה לה, תקשיבי רגע, כאילו היה ממש ממש קשה עם ילד שלהם, אני אומרת לך, תני לי לפתוח פה מחשב בחוץ, אני לא, כאילו, אני לא מפריעה לך, לא כלום, אני אפילו רחוקה מהגן, כאילו, בצד השני של החצר, אחרי יומיים הבן שלה, כאילו, באה, אמרה, תלכי, כאילו, משהו בה, אין איום, אני פה, עכשיו, כאילו, משהו בי מרגיש שאני כאילו מנסה לרדת אותו משהו מאוד מאוד, אין לי, אני לא חושבת שיש בזה ערך, כאילו, תלך, כאילו, יש מה, לא יודעת, אנחנו חושבים עכשיו לבני דודים, או אפילו במקומות חדשים, רואים שאנחנו במרחב, אפילו לא מסתכלים אחורה גם שעות, ומשהו כאילו מרגיש לי איזה משחק רגשי שאני משחקת אותו, ולא נעים לי בו, כאילו, אני לא... בעיה כאילו להגיד, אני עובדת פה בבית כנסת, כאילו, מין כזה, ואז, בסדר, המציאות היא לא כזאת, אני רגע... אבל אני יודעת, יכול להיות שאנחנו כאילו באיזו תרבות כזאת, שיצרנו איזה מעגל של משהו שכאילו, יכול להיות שאם היינו עושים אותו, אז תוך יומיים הילדים היו כאילו בלי האיום הזה בכלל, ולך, לא בסדר. כאילו, מה שאמרה, הייתי ביום השלישי, הוא אמר לי סלחי, כאילו, זאת שלנו משהו. וזהו, כאילו, זה לא היה סגלות, לא היה בחירות, לא היה כלום, כאילו, לא היה כל ה... אני פה, אני מחכה, קצת חברים, רגע לנו, תרגיש בנועם, ואז כאילו, זה טבעי. גם, אז בא לי להגיד לך, אני חושבת גם שעשועים, תשחק.
תתחבר לילדים, ביי, אני הולכת קודם, זה מוזר, כאילו זה הזיה, הם גם קטנים, הם לא מכירים, הם באמת, תקשיבו, אנחנו מכירים אותם, הם לא מכירים את הצוות, הם לא, עכשיו שוב, זה קצת יותר טוב לאחור, אבל כאילו, פשוט רגע, כאילו, על מה עשיתי שנה שעברה איתם, זה ממש מאיים. נכון, זה גם באמת מאוד מהשרקעים, וזה מאוד משתנה איך שאנחנו מתנהלים כאילו בשאלות ובמשאים של החיים. אני חושבת שבאמת אולי במצב אוטופי ואידיאלי, לא יודעת שיש גם מדינות כאלה שמבקשים מהורים לפנות כאילו 3 שבועות וחודש מהחיים בתחילת שנה, עד שהילד שלהם ירגיש מספיק בנוח ושהם יוכלו ללכת. זה מצריך כל כך שינוי של תפיסה וחשיבה במערכות חינוך שלנו, ואני חושבת שגם פה בתוך הזה אני מחזיקה הרבה את הדגל ההתקשרותי גם מול הצוות ומול הזה, ואני חושבת שאנחנו מקימים כאילו גם בגישה הזאת וכאילו זה, וגם בתוך זה אני חושבת שאיך שהמערכות חינוך שלנו עובדות וזה וזה, להכניס כאילו תפיסה כזאת שההורים יכולים פשוט להיות כאילו בלי הגבלה, בלי מחשבה כאילו מתי נפרדים וזה וזה, זה באמת כאילו איזה סוויץ' במחשבה שהלוואי שעוד נגיע גם לשם. אני כן אגיד שאני חושבת שהמצב בגן שלנו הוא בכמה עשרות מונים הרבה יותר טוב מאשר בגנים אחרים, ושבכלל כל התפיסה היא באמת משהו הרבה יותר רגוע בהתחלה, באיזה נינוחות הרבה יותר של כאילו גם עוגנים כאלה שההורים יכולים להיות, וגם אני כן אגיד שזה ממש חשוב, שזה כל הזמן, ואני רוצה ככה להביא לכם את הקול הזה של קורין שמלווה את הגננות וגם של הגננות עצמה, רצון מאוד גדול שהורים שמרגישים שהילד שלהם צריך יותר מזה, יותר ממה שהגן ככה מציע כתוכנית כזאת של הסתגלות, ממש שיבואו ולהגיד ויש שקיפות לזה, ממש. באותה מילה מה היא להוציא נקודה, לא? כן, לגמרי. יש לו מוציא שעליו, וכאילו לא לעשות. זה לגמרי. לא להתמודד. בדיוק, אז ממש משמעותי, כי אם אנחנו מדברים על ילד שנמצא נגיד בחוויה של סטרס ושקשה לו וזה, הוא נמצא שם קצת זמן ולא נמצא שם יום שלם ככה, זה מאוד משמעותי, וההסתגלות הזאת גם מבחינת כמה זמן אני נשאר במקום שעוד אני לא רגילה לעבוד קשה, היא גם ממש משמעותית, וגם כאילו אם יכולה לעבוד בבית כנסת ולהיות שם קרוב ושהם יגידו לך ממש לדבר על זה עם הגננות, לפנות אליהם, הן רוצות לשמוע, הן רוצות להיות בקשב לכל ילד ולתהליך שלו, ואני חושבת שזה באמת גם אתגר וגם את זה חשוב כזה לזכור ולהחזיק. יש פה כאילו גם את הצורך שלהם להחזיק גן, להחזיק כאילו מערכת, להחזיק כאילו התרחשות שתקרה שם ושתהיה משהו שגם כיף וכדאי להיות חלק ממנו, ואני חושבת שהן מאוד מאוד משקיעות ומשתדלות על זה, ובין כאילו באמת להיות בהקשבה לכל ילד, לקצב שלו, למה שהוא צריך, וזה באמת הרבה מהתפקיד שלנו כהורים, לעזור להם להחזיק את הצרכים של הילדים שלנו, את הקצב שלהם, את מה שנכון להם, ולעזור להם, לעזור לילד שלנו ביחד, כשנוכל לעשות את זה ביחד. שיצא. כן. אחרי, אולי תעשי סרטונים כאלה, בעיגול כמו שלומית כזה, לפעמים על באמת, טיפים כזה, הכנה אוקיי, אז אני רוצה לבקש אולי 5 דקות. אבל אולי מי שצריך ללכת פשוט ילך מאחורים עוד 5 דקות, אתה מרשה? טוב, כן, רוצה להגיד עוד משהו ממש. 5 דקות אחרונות, 5 דקות. ועל האחרי נעשה סרטונים. להרגיש טובה, מי שצריך ללכת. כן, מי שצריך ללכת באמת שירגיש ממש בנוח. כן, רציתי להגיד עוד משהו ממש חשוב, שאני קולטת שלא כתבתי אותו, ומרוב שהוא הדבר הכי חשוב, אני לא יודעת איך, כאילו מרוב שרציתי להוריד ולהכניס את הכל בדף אחד, זה ירד לי בסוף. אבל באמת, אחד הדברים החשובים אולי, שאני חושבת שאצלי עשו סוויץ' מטורף בהורות, כאילו, זה הייתה ההבנה שילדים שמסתגלים צריכים דמעות כדי להסתגל. והדמעות הן טובות ויש להן מקום, וזה בסדר גמור שיהיו שם גם דמעות, כי הסתגלות היא בעצם תהליך קצת של אבל, אוקיי? זה מין היכולת להתמודד ולהשלים עם זה, שיש כאן מציאות שלא תשתנה, קרן זה קשור למה שאת אומרת, כאילו כל לפעמים ילד מרגיש שאולי משהו ישתנה ואולי אמא תישאר עוד ואולי זה, אז הוא לא מצליח להשלים עם זה שאני כאן וזה מה שקורה, ואז הוא גם לפעמים לא מצליח באמת להסתגל, כי הוא לא יורדת לו ההבנה והנחיתה הזאת של רגע אני כאן, אמא הולכת, רוצים שבנקודה הזאת הוא לא יהיה במצוקה ובהיסטריה, אלא כן בהיכרות ויש לו קצת חברים ויש לו כזה אנשי צוות שהוא יכול רגע לפנות אליהם או להישען אליהם, ואז קורה שם תהליך שהוא ממש, אם אמרנו קודם הסתגלות זה משהו שאנחנו רוצים בשביל הילדים שלנו שהם ידעו לעשות,
ואז ממש יכולות להיות שם דמעות שהן דמעות יקרות, דמעות כאלה של אבל, אני לא יודעת מצא לכם, כאילו ממש להתבונן על לפעמים על ילד קטן, שנגיד ממש שלא היה, ממש מתאבל על זה שלא היה את הארטיק שהוא רוצה במכולת. באמת ילדים קטנים יכולים להתאבל על דברים גם שנראים לנו מאוד קטנים, אבל זה חלק מההשתכללות שלהם בהסתגלות הזאת לעולם, או בהסתגלות לדברים, הם ממש מתאבלים, הם ממש יכולים לבכות דמעות כאלה של עצב ואבל, והן דמעות יקרות שאני רוצה רק כזה מין, אני מרגישה שלי זה ממש עזר שלא נבהלתי, כאילו, אני מרגישה שבתחילת ההורות שלי נורא ניסיתי שהילדים שלי לא יבכו, כאילו, נורא ניסיתי שהם יהיו שמחים, שבעיקר זה היה עם קורת, שהוא יהיה שמח, שהוא לא יבכה, ונורא ניסיתי לחסוך כל הזדמנות שבה הוא בוכה, או שיש לו דמעות, או שהוא עצוב, וההבנה הזאת שהילד שלי, ילדים, כאילו, יש ממש ילדים בשנים הראשונות של החיים שלהם צריכים לבכות הרבה, יש להם הרבה על מה לבכות ויש להם הרבה למה להסתגל בעולם, פשוט ככה. ובכי זה בסדר גמור וזה בסדר שהוא יהיה, אנחנו אפילו רוצים יותר באיזשהו מקום, ילדים בוכים בהסתגלות מאשר ילדים שלא בוכים בכלל, כי ככה הם מוציאים את זה החוצה והם נותנים לזה מקום, אנחנו פשוט כדי שיהיו שם גם דמעות, אנחנו ממש צריכים כזה להזמין אותם. אנחנו צריכים להזמין אותם, הגננות צריכות להזמין אותם, ולא כזה להסיח את הדעת אם יש דמעות, ולא להגיד אין לך מה לבכות, אל תתבכיין, אתה לא ילד קטן, לא יודעת, יש לנו הרבה תפיסות על דמעות בעולם שלנו, אבל ככל שאנחנו ניתן לזה מקום, וניתן מקום לאבל הזה, גם אחרי הגן, לדמעות ולאבל, וככה ננחם שם, נהיה שם בעמדה מנחמת, זה ממש ממש יתמוך בילדים שלנו, בהסתגלות, בהבנה שזה מה שהולך לקרות, ואנחנו כולנו מחזקים את זה שהולך לקרות להם גם דבר טוב. זה לא שהם מסתגלים או מתאבלים פה על משהו רע, חס וחלילה. אז זהו, נסיים בזה. ותודה לכולכם. יואו. מה, חלית? את מי את מכירה? את אליעד, איזה חמוד. זה טוב. הוא באמת חמוד. מפתיע. אז הם אמורים לי לשלוח